סובס דף למדחס. אומרת המשנה, נערו שנסרסו ונסגרשו. נערה שרק התארסה, ואחרי זה התגרשה, זאת אומרת שהיא עדיין בתולה. רב יויסי הגלילי אומר, אין לה כנס. אפילו שהיא נערה בתולה. אבי עקיבא אומר, יש לה כנס, וכנסה לעצמה וכבר לא להביאה. עד כאן המשנה אומרת, אמרה מה הייתה מלרב יויסי הגלילי. אומר קרו, אשר לא אורסה, חמצא איש נערה בתולה אשר לא אורסה. אז הוא מבין שהיא לא הייתה מאורסת, האורסה, אין לה כנס. ורבי עקיבא, אשר לא אורסה, אז הכנס הוא להביאה. אבל אם היא כבר אורסה, לא שאין לה כנס, יש לה כנס, אבל לעצמה. המיעוט הוא רק למי לשלם. הגמרא שואלת על רבי עקיבא. אם אתה ממעט ככה, אין לו מעטו. נערה, אנחנו ממעטים נערה ולא בוגרת. או חנמה שאנחנו נגיד שנערה להביאה, בוגרת תהיה לעצמה? ואותו דבר המיעוט של בתולה ולא בעולה. או חנמה שנגיד בתולה להביאה, אבל בעולה כבר לא להביאה אלא לעצמה? אתה לא דורש ככה, אלא אתה ממעט אותה לגמרי מפרשת אונס, מכל הכנס. או חנמה לגמרי. אומר לכו רבי עקיבא, היי לא ארסה מבוי אליי לדרשה אחרת לכדתניה. אשר לא אורסה פרט לנערה שנתרסה ונתגרשה שאין לה כנס, דברי רבי יוסי הגלילי. אז זה כמו רבי יוסי במשנה שלה. רבי עקיבא אומר, יש לה כנס, וכנסה להביאה. אז קודם כל צריך לדעת, נכון? הרבי עקיבא כאן זה לא כמו הרבי עקיבא של המשנה. והגמרא בעמוד ב' תסביר שזה מחלוקת תנאים מה סובר רבי עקיבא. אבל אנחנו מביאים את זה בשביל להסביר מה הוא עושה עם הפסוק, עם הפסוק אשר לא אורסה. אז הוא אומר ככה, והדין נוטל, הואיל ואביה זכאי בכסף קידושיה, למרות שהיא כבר נתארסה ונתגרשה, ואביה זכאי בכסף כנסה. מה הכסף קידושיה אף על פי שנתארסה ונתגרשה לאביה? אף כסף כנסה, אף על פי שנתרסה ונתגרשה להביאה. כך אומר רבי עקיבא. אם כן, מה תלמוד לומר אשר לא אורסה? שזה לכאורה ממעט את זאת שנתרסה. מופנה להקיש לו. ולדון נאמנו גזיר השור. נאמר כאן בפרשת אונס אשר לא אורסה. ונאמר להלן בפרשת מפתה אשר לא אורסה. מה להלן חמה כאן 50 אף להלן 50. ומה להלן שקלים, אף כאן שקלים. ללמוד מאונס למפתה, שזה 50 שקל. ושמה שכתוב, כסף ישקול, הכוונה 50 שקל. זה מה שעושה מאשר לא הורסה. אומרת הגמרא ורבי עקיבא, מה יחזיד אשר לא הורסה, זו בא לה גזיר השוב. ובתולה בא למעט בעולה. אולי הפוך, אין בבתולה לגזיר השוב, או בשני המקומות כתוב בתולה, ואשר לא ירוס לו פרט לנער, או שנתרסה ונתגרשה. למה את זה הוא דורש כפשוטו, ואת זה הוא משאיר פנוי לגזיר השוב? אולי הפוך. עונה גמרא מסתברא, אשר לא הורסה לגזיר השוב, למה? שהרי אני קורא בנערה בתולה. הידיים נשארת ברמה של שאר נערות. ואת אומרת, עד רבה, בתולה לגזיר השוב, שהרי אני קורא באשר לא הורסה. אלא, אומרת אמרה מסתברא, האשתני גופה. בעולה האשתני הגוף שלה, לכן מסתבר לדרוש את הבסולו ולא יבואו לו למעט אותה מהכנס. לא אשתני גופה, לא מסתבר למעט אותה מהכנס. ורבי יוסי הגלילי, היי סבורי מנולי. מאיפה הוא באמת לומד גזיר השובו? שזה שקל ושזה 50 שקל בין אונס למפתה. נפקילים מהדרשה שהבאנו מנתניה, כסף ישקול כמו הרבתולות, שיהיה זה כמו הרבתולות, או מה הרבתולות כזה? טוב, אז הבאנו בצורה ברורה את מחלוקת רבי יוסי הגלילי ורבי עקיבא, מה כל אחד עושה עם הפסוק אשר לא הורסה. אבל בכל אופן, קשת רבי עקיבא לרבי עקיבא, במשנה הוא אמר כנסה לעצמה, ובברייתא אומר, נתרסה ונתגרשה, עדיין כנסה להביאה. תראה איתה, נוי ואליבא לרבי עקיבא. בשלמה לרבי עקיבא למתניתי,
אז אני מבין שיש פה שינוי כשהיא התארסה. לא עתיה גזירו שובו ומפקה לי לקרוא מפשטה לגמרי. אני אומר, כבר אין כנסה לאביה, אלא לעצמה. אלא לרבי עקיבא דברייתא, שעדיין כנסה לאביה. עתיה גזירו שובו ומפקה מפשטה לגמרי. בגלל שאתה רוצה להשאיר איזה פנוי לגזירו שובו, אתה מוציא את הפסוק מהמשמעות הפשוטה. המשמעות הפשוטה זה נערה בתולה שלא התארסה אף פעם. אומר רב נחמן בר יצחוק, קרי בי, איך רבי עקיבא יקרא, אשר לא ארוסה, לא אורסה. אם אתה קורא אשר לא אורסה, משמע שאף פעם לא הייתה מאורסת. אל תקרא ככה, תקרא שהיא עכשיו לא ארוסה. אתה אומר, מה הפירוש פשיטה? אם היא ארוסה, בת סקילה היא במפוטו ובאנוסה. הוא הרי פטור מלשלם, ולא יהיה אוסרן, כתוב שהוא חייב מיטה, אז הוא לא משלם כסף. ענה הגמרא עשה, כדעת תוך המין, הועיל וחידוש הוא שחידשה התורה בכנס. אף אגב דמיקטיל, הייתי חושב שהוא ישלם, קומש מלון אשר לא ירוסו. אם ירוסה, קום לבד רב מיני. אומרת אמרה הוא לרבי שהוא חולק, והוא אמר למעלה שבאמת כשיש מיטה וכנס, כיוון שכנס זה חידוש שחידשה תורה בכנס, אף אגב דמיקטיל משלם, מה יקל למימה? מה רב עקיבא יענה? אומרת הגמרא, רבי באמת סובה לא כרבי עקיבא דמסניסי, הוא לא מסתדר עם רבי עקיבא של הברייתא. תנו רבנן, כנוסו למי? אז עכשיו הגמרא מבינה שהדיון כאן סתם אנוסה, למי משלמים את הכנס? לאוויו. ויש שאומרים לעצמו. אז הגמרא מיד שואלת, מה פרוש לעצמו, עמי? כתוב בפסוק, ונתן להביא הנערה. אומר רב חיסדא, אחא בנערה שנתארסה ונתגרשה, אז כינה. וכמיף לגבי פלוגתא לרבי עקיבא דמתניתין, ורבי עקיבא דברייתא. התנא הראשון אומר להביאה כמו התנא של הברייתא, והתנא השני אומרים, יש אומרים לעצמה כמו רבי עקיבא של המשנה. אומר רבי, בא עליה ומתה, פטור. אדם שבא על נערה בתולה, ולפני שהיא הספיק לעמוד בדין, קרה מקרה שהנערה הזאת מתה. הוא כבר נפקע מהחיוב תשלום. פטור. למה? שנאמר ונתן להביא הנערה. אבל אם בזמן הגמר דין היא כבר מתה, לא להביא מתה. זה היסוד הזה. מילתא דפשיטא ליה לאביה, מבוי אליה לרובה. לרובה זה בכלל לא היה פשוט. זה היה סופק. אנחנו עכשיו נראה את הסופק של רובה, ויש שתי לשונות בסופק של רובה. ובנוסח השני בסופק של רובה נראה שהדין של אביה לא היה פשוט לו. ובוי רובה. יש בגר בקבר או אין בגר בקבר? נערה שמתה. ולפי הזמן היא כבר הייתה אמורה להיות בוגרת. יש בגר בקבר או לא? ולפני שנפתח את הדיון, אנחנו צריכים לדעת שנערה שנאנסה ועוד לא עמדה בדין, רק אחרי שהתבגרה. אז התשלום של הקנס כבר שייך לה. כבר לא שייך לאבא שלה. עכשיו הדיון כאן, יש בגר בקבר או אין בגר בקבר? יש בגר בקבר וממילא הקנס שייך לה, אז ניתן את זה לבן שלה. אם יש לה בן. עוד דילמה אין בגר בקבר. אז היא כאילו עדיין נערה, והכנס שייך לאביה. הוא דאובי או אבי. אז מה שאת, מה בכלל? איזה מי ספק זה? הוא מי מאברה? האם נערה יכולה להיות שיהיה לה הריון והיא תלד? אין דבר כזה, ואותו נעיר רב ביבי קמי לרב נחמן. שלוש נשים משמשות במוחלו הן. קטנו ומעוברת ומעיניקה, קטנה, שמה תתעבר ותמות, זה מסוכן. מעוברת, שמה, על ידי שהיא תתעבר, תעשה עוברה סנדל. סנדל הכוונה שהוא יהיה מחוק על ידי העובר החדש. מעיניקה, שמה תגמול את בנה ולא יהיה לה חלב. ואיזו היא קטנה שמסוכן לה להתעבר, מבת 11 שנים ויום אחד, 12 שנים ויום אחד. פחות מכאן ויתר, אבל כן משמשת כדרכה והולכת דברי רב מי. החכמים אומרים, אחת זו ואחת זו משמשת כדרכה והולכת, ומן השמיים הרחמו,
שום שנאמר, שוימה פסויים השם. אז כתוב פה שקטנה מסוכן לה להתאבר, אם היא מתאברת היא תמות. וחיתה מדיעה ברק כשהיא נערה, והולידה כשהיא נערה. זה לא ייתכן. כמה זמן זה ימי נערות? זה מקסימום 6 חודשים. ובשיט הירחם מקויולדו, ואמר שמואל, אין בנערות לבגרות אלא 6 חודשים. וכי תימא שמה שמואל אמר 6 חודשים? בציר ודליקה מינימום 6 חודשים. הוטפאיקה, זה לא נכון. האלה קומה, אין יותר מ6 חודשים. אלא, מה היה סופק שרובה? אחי קומי בוי אלה, יש בגר בקבר וממילא פקעב? כבר אין לו זכות תביעה? אז למי הוא חייב? לאף אחד? אז כבר אין תביעה? התובע מת. עוד דילמה אין בגר בקבע ולא פקף. זה היה סופק שרוב. מה רבה רבשי? הוא בואי לו, הוא למד אחרת את הסופק של רוב. בואי לו אחי. מיטה. עושה בגרות? או אין עושה בגרות? האם זה שהיא מתה זה מפקיע את כל החיוב פה? כמו שהבגרות מפקיע את החוב לאבא? או לא? תייקו. אז אומר רשי, לפי הלישנה הזאת השנייה של רבשי, של מרבה רבשי, אז אותו דין שהפשיט אלי לאבאיה, זה גוף מה שרובה הסתפק. לפי הלישנה הראשונה, לא נכון. רובה היה ברור לו שהמיטה לא עושה בגרות. אלא יסתפק האם יש בגר בקבר. אבל אם היא עוד לא הגיעה הזמן שהייתה אמורה להתבגר, האבא יכול לתבוע את הכסף. הוא חולק על הבית. רק לפי מרבה רבשי, רובה יסתפק בדין של הבית. בואו מני רובה מהבית. באה עליה ונתארסה. מה היה הדין? אומר לי, מי כתיב ונתן להביא הנערה שלא רסה? למה שלא ישלם? אז הוא אומר לו הבית, הוא לתעמיך, עוד לתניה, באה עליה וניסית לעצמה. מי כתיב ונתן להביא הנערה שלא נשואה? אז מה תסביר? אומר הבאי, יש הבדל? אוכי אשתו, אתה מועיל ובגרות, תמיד מוציאה מרשותיו, לכל מיני עניינים אחרים, ונישואין מוציאים מרשותיו. אז מה בגרות באה עליה או בגרה לעצמה? אף נישואין באה עליה וניסית לעצמה, למרות שאין פוסק. אלא אירוסין, מה בכלל אהבה מיני מקומה פקי מרשוס את אהב לגמרי? עותנה, נערה המאורסה, אביה הוא בעלה מפירי בנדת הריה, אז היא עדיין ברשות אביה. למה נחשוב שאין לה כנס? למה נחשוב שאביה יפסיד את זה? אז לכן, משמע שפשיט אלי לאבאי, שיש כנס לאבא. עד כאן, דף למד חטא.